מכאן לבית שאן, שם קבלו עצמן הבוקר 12 פעילות עמותת טבעוניות מצילות חיים לשערי מפעל הבשר אדום אדום בעיר. הן עשו זאת במחאה על התעללות בבעלי חיים ומנעו בגופן כניסת מסעיות למפעל. לאחר שעה ארוכה, כשהשוטרים לא הצליחו להגיע להסכמות עם המוחות, עצרו שוטרי תחנת בית שאן את הפעילות ועיכבו אותן לחקירה בגין הפרת סדר. כתבנו רן בר מעוז שוחח היום עם עורכת הדין של הפעילות. הפעילות השתמשו בגוף שלהם ככלי מחאה כדי ללחוץ על הצעות שקורות בתוך המשחטה הזאת. הם עשו להזכיר לכולן, המשחטה הזאת ספציפית הייתה חשיפה בכל בוטק שזיעזעה את כל המדינה לפני כמעט שנה, ומאז לא קרה דבר. זאת אומרת, עניינים ממשיכים כרגיל, ופעילות עדיין משחטות יום יום בהמוניהן בתוך המשחטה הזאת.